כל מרמה נשמע מיללה, כל נעימי סיון המאוללה. חישבתי ימים הייתי רברת, ביד אדוני עטרת תפארת, ועתה אני שחר חורת, טבעתי בבור מבין מסולה. יחיד הרעיה אזי הייתי, וכבוד עליון אני נקראתי, ועתה לתחתי יוד ירתי, ודודי ורעי לרום עלה. יחד יודעי בתולותי ורעותי, בחונאים מכי רבות אנחותי, אין נוטה עוד העולי ומקים יריעותי, כי דודי מיני ניסה ונגלה. ממרום הושלחתי ברוב מרינה, שלח אש בעצמותי וירדנה, ויסעתי בגולה מדד כאלמנה, עוגלת יהודה, עוגלת שלום עם כולה. הייתי חלה בתוך הפריון, וענן יומם על מכון הר סיון, הושלחתי לחוס כעני ואביון, בגדי לקסר ואני אומללה. כהני וזקני תבחו אויבי, מחזיקים בבריתי זרע אוהבי, בניי היקרים ובחוריי, הלכו בשבי ועולליי בגולה. הן כל אלה אין דורש לנפשי, אם עליה חורבה ואל עמים ארים ראשי, ואויבי אמלות יקראי עוד אישי, כי נפלתי לפני בני עבלה. נב רחמן תשוב לסיון, עין בעין נראה בבניין הפריון, והבית הזה יהיה עליון, ואזי גאולים יפסחו סלה, והבית האחרון יהיה עליון, ואזי גאולים יפסחו סלה.